מר שרת, איפה היית ואיזה תפקיד מילאת ביום ה-29 לנובמבר 1947, זאת אומרת יום הכרזת האום על חלוקת הארץ? יום ההחלטה של העצרת על חלוקת הארץ והקמת מדינה יהודית בתוכה. באותו יום הייתי בניו יורק, יותר נכון בפלאשינג מדוס, והתפקיד שמילאתי היה רשות המשלחת של הסוכנות היהודית לעצרת אום, יחד עם דוקטור אבא הלל סילבר. הוא היה ראש הסניף האמריקני של הסוכנות, ואני הייתי אז ראש המחלקה המדינית של הסוכנות היהודית בירושלים. מרשלת, אני לא רוצה להיכנס לפרטים בנוגע להצבעה, אבל רק שאלה אחת. האם הופתעת מההצבעה? לא אוכל לאמור שהופתעתי, אבל גם לא הייתי בטוח ביטחון מוחלט, כי עמדתן של כמה מדינות לא הייתה מגובשת ויציבה, ויכלו לחול כל מיני שינויים והפתעות ברגע האחרון. ודאי זכור כי ההצבעה נתקיימה, אם אינני טועה, במוצאי שבת, אבל העצרת הייתה מוכנה להצביע כבר ביום השישי אחר הצהריים, אלא ברגע האחרון הציע נציג צרפת לדחות את ההצבעה ל-24 שעות כדי לעשות ניסיון אחרון לברר אפשרות של התפשרות בין שני הצדדים, זאת אומרת בינינו ובין ערביי ארץ ישראל. והדבר הזה עורר בליבנו דאגה חמורה מאוד, היינו מאוד מאוד עצבנים, כי אותו הרוב אשר בנינו וגיבשנו במאמץ עליון במשך השבוע האחרון עמד להתפורר תוך אותן 24 השעות. אף על פי כן, לקראת ההצבעה היו לנו כל הסיכויים שנקבל רוב. השאלה הייתה מה יהיה גודל הרוב הזה, אם הוא יגיע לשני שלישים, הוא יעבור את שני השלישים. וכמובן כאשר סיכמנו את המספרים נשמנו לרווחה. מה הייתה עמדת מפלגתך לגבי החלטת האום על חלוקת הארץ? מה הייתה עמדת מפלגתי, זאת אומרת עמדת מפלגת פועלי ארץ ישראל? בדיוק. היא הייתה חיובית, לא שאלה של חלוקת הארץ, לא שהמפלגה דווקא הייתה נלהבת מחלוקת הארץ. עמדתה הייתה חיובית לגבי הקמת מדינה יהודית, אם לא בכל ארץ ישראל, הרי לפחות בחלק של ארץ ישראל, ובחלק גדול ככל האפשר של ארץ ישראל. היא לא נרתעה מחלוקת הארץ כדי להגיע למטרה הזאת. האמת היא כי חברי מפלגת פועלי ארץ ישראל בתוך הנהלה הציונית הם שהציעו לוועדת אונסקופ, לוועדת האומות המאוחדות שנשלחה לברר את הבעיה ולהציע לה פתרון, הציעו לה לנקוט את עניין החלוקה והקמת מדינה יהודית בחלק מהארץ כנקודת מוצא להמלצתם. בנוגע לשאלה ראשונה, מר שרת, הרי אתה ישבת אצל ג'נרל מרשל ואתה קיבלת דוח מג'נרל מרשל. האם תוכל להגיד בקיצור מה היה ההודעה שג'נרל מרשל מסר לך ומשהו על הדוח דין חשבון שמסרת למועצה הציונית אמריקאית? אני סבור כי אי אפשר לומר בעברית דוח, כמו שאי אפשר לומר מוח בעברית, שם יש חטא ולכן צריך לומר דוח, כמו רוח, לוח. ואני ניסיתי להנהיג את השימוש במילה הזאת. אני לא אוכל לומר כי קיבלתי דין וחשבון מג'נרל מרשל. עיקר תוכנה של השיחה היא פרסמתי בספרי בשער האומות, וכל המתעניין יוכל למצוא סיכום מלא למדי של השיחה היא באותו ספר. עיקר כוונתו של ג'נרל מרשל בשיחה היא הייתה להזהיר אותנו מהחלטה נמהרת בדבר הכרזת המדינה לאלתר, פן
יעורר הדבר מיד התנגדות ערבית מזוינת כה רחבת היקף שהיא תסכן את קיומנו. ג'נרל מרשל לא איים חס וחלילה, גם הדגיש שאין הוא בא לאיים ושאין לו זכות לכפות עלינו החלטה כלשהי, אנחנו חופשים, אבל הוא בניסיונו ובתבונתו נוטל זכות לעצמו להזהיר אותנו. הוא גם אמר, המפקדים שלכם עכשיו נלהבים מהניצחונות, אני כגנרל ותיק אומר לכם, אל תסמכו על המפקדים שלכם, דווקא משום שהם שיקורי ניצחון ברגע זה. ואני עניתי לו כי אנו הגענו להכרעה היסטורית ונשקפת לנו סכנה להחמיץ הזדמנות אשר מי יודע אם תחזור אי פעם לעתיד לבוא, ואנחנו ניתן את הדין לפני ההיסטוריה בעד כל הדורות שעברו לפני כל הדורות הבאים אם חלילה לא נעשה את הצעד שנדרש מאיתנו ברגע זה. גם לנו אמרתי ברורות הסכנות, אבל הסיכון לא לנקוט את הצעד המכריע לדעתנו מכריע כנגד הסיכון שבנקיטתו. ובזה אנחנו נפרדנו. ואחרי שנפרדתם, אתה מסרת דין וחשבון למועצה הציונית אמריקאית לפני שחזרת ארצה. אינני זוכר אם הייתה לי, לא, מועצה ציונית אמריקאית. American Zionist Emergency Council. כן, לא הייתה לי כל שהות למסור דין וחשבון. אני הכתבתי, הספקתי רק להכתיב את שיחתי, ונשאר הדין וחשבון הכתוב של השיחה, והם קראו אותו, ושאני מיד אחרי זה טסתי לארץ כדי להשתתף בהכרזת המדינה. אחרי שחזר... אוכל פה לשאול אולי שאלה. אני ישבתי אז בירושלים, ואני רוצה פה רק להגיד, אז הופצו כל מיני שמועות על הכרזת המדינה. אחת השמועות הייתה שאתה באת כאילו להזהיר לא להכריז עוד את המדינה, ושכאילו רק אחרי שיחות ממושכות הסכמת גם אתה להכריז. הייתי רוצה לתת פה אפשרות להבהיר את השאלה. לא, זו אני יודע כי שמועה זאת מנסרת, ויש כל מיני מתנגדים פוליטיים שלי שמפיצים אותה במזיד ומתעקשים להפיץ אותה שוב ושוב לאחר כל ההכחשות. כאשר באתי ביום בואי נתקיימה ישיבת מרכז מפלגת פועלי ארץ ישראל, אשר בה מסרתי דין לחשבון וגם הבאתי את דעתי. הפרוטוקול של הישיבה הזאת אף הוא כלול בספרי בשער האומות, ואני סיימתי את הדין וחשבון שלי בדברים, אני זוכר עכשיו אותם מילה במילה, כי אבל תוכן הדברים היה כי לדעתי הפור נפל, אל לנו לסגת, עלינו ללכת קדימה ולהזהיר על הקמת המדינה ולהכריז, לא להזהיר. כן. אתה אמרת להזהיר. להכריז. אבל זה כל העניין, עכשיו אתה אומרת להזהיר. לא, להכריז. אז הפליטת פה הייתה. ובכן, בוודאי, כן. ברור כי אני מסרתי, ראיתי חובה לעצמי למסור לממשלה דין וחשבון גם למפלגתי וגם ואחר כך, לא לממשלה, איך נקרא אז מנהלת העם, למסור דין וחשבון מפורט על שיחתי עם ג'ורג' מרשל. מרשרת, מה הייתה עמדתך בוויכוח שהתנהל ביישוב בקשר להחלטת האום על הקמת המדינה? אינני מבין לאיזה ויכוח הכוונה. הוויכוח שהתנהל ביישוב קדם להחלטת האום על הקמת המדינה. עד כמה שאני זוכר, לאחר החלטת האום לא היה ויכוח ביישוב. היה ויכוח רציני לפני כן, והיו סיעות או מפלגות ביישוב שהתנגדו להקמת המדינה וביקשו לדחותה ודגלו ברעיון של נאמנות של ארבע מעצמות על מדינת ישראל או בכל מיני תחליפים כאלה שמפלגתי
ראתה בהם סכנות חמורות מאוד, אבל אחרי שנתקבלה החלטת האום, הרגשה הייתה, כמו שאני אומר, שנפל הפור, ויש עכשיו להפיק את מלוא מיטב היעל מן ההחלטה הזאת. האם לא היו בכל זאת אחריכן עוד היסוסים לאחר שידוע כן, היה שהאמריקאים מהססים כן, ומזהירים כן. אותנו נכון, היו בסוף, לבסוף היו ממש ערב ההכרזה היו היסוסים כאלה, והם גם התבלטו בהצבעה, התבטאו בהצבעה שהייתה במנהלת העם. משרת, מה היו מעשיך ותפקידיך מתאריך קבלת ההחלטה על ידי האום ועד יום הכרזת המדינה? מלבד שלושה או ארבעה ימים האחרונים לפני הכרזת המדינה שאותם ביליתי בארץ והייתי כולי שקוע בהכנות לקראת ההכרזה, הרי כל אותו זמן ביליתי שוב אולי מחוץ לאיזה שבוע שטסתי לארץ וחזרתי, אבל ביליתי בניו יורק והשתתפתי בישיבות הוועדה המדינית של העצרת, וגם הופעתי לפני מועצת הביטחון, ובכל הישיבות האלה התרעתי על הפלישה הערבית, על הניסיון להפר את החלטת אום בכוח, ועל הצורך לחזק את אלה המוכנים לשתף פעולה עם אום בביצוע ההחלטה. אני מוכרח להגיד, כיוון שאני מקליט את זה למען השנים הבאות, כן. אני שוב מוכרח להפנות את תשומת לב שומעי לספרי בשער האומות, שבו המכיל דין וחשבון מפורט מאוד מדויק מפעולותיי בניו יורק במשך אותה התקופה. אוכל פה שוב לשאול שאלה של ארכיבר, של ארכיוני. נדמה לי שיש לך יומנים. היומנים שלי מקוטעים. יש תקופות שיש לי לגביהן יומנים מפורטים מאוד, אבל יש תקופות ארוכות שלא ניהלתי בהן יומן. והתקופה הזאת? לא ניהלתי, לא היה לי כל אפשרות, גם לחיות את הדברים וגם לתאר אותם. היו כמה תקופות בחיי שאולי היו תקופות של סי של מבחינת מתח הפעולה, אשר לא הייתה לי כל אפשרות גשמית, כל אפשרות אנושית למצוא זמן לכתיבה. אולי זה במקצת מום שלי שאינני יכול לכתוב יומן בתכלית הקיצור. אני כותב יומנים נרחבים מאוד ומפורטים, ואם אינני יכול לכתוב בפירוט ובהרחבה, אינני כותב כלל. זה אולי לא טוב, אבל כך המצב. משרת, מה היו תפקידיך וסמכויותיך במועצת המדינה הזמנית? במועצת המדינה הזמנית, זו הייתה, אני כבר מטושטש בזיכרוני המונח המדויק, זו הייתה הממשלה. מועצת כן, המדינה, זו כן. הייתה הממשלה. הייתי שר חוץ. מן היום הראשון שהוקמה המועצה. אולי תוכל להזכיר כמה מהבעיות הבולטות ביותר בימים ההם? הבעיה הראשונה הייתה להודיע לכל אומות העולם, לבשר להם את הבשורה הטובה והמרנינה, כי הוקמה מחדש מדינת ישראל, לשחרר לידידותן ולבקש את הכרתן בנו. בעבודה הזאת התחלתי בשבת בבוקר, 15 במאי, למחרת הכרזת העצמאות ב-14. בו, אגב, אני רואה בשאלות האלה, כי מדובר על הכרזה ב-15 במאי, זו טעות. ההכרזה הייתה ב-14 במאי, ולא ב-15. 15 היה שבת, וההכרזה הוקדמה ליום השישי אחר הצהריים, כדי להימנע מפגיעה בשבת, אבל אני הייתי סבור כעת לעשות היפר ותורתך, וחשבתי כי אסור להפסיד דף שעה אחת, ולכן משבת בבוקר התחלתי להכתיב את המברקים ארוכים למדי לכל שרי החוץ של אומות העולם, מלבד המדינות הערביות כמובן, שבאותו בוקר כבר פלשו
על ידי ציבותיהן לארץ בחיל האוויר המצרי, הפגיס כבר את, זה נכון, הפציץ את תל אביב. בעצם בשעה שהיא הכתבתי את המברקים האלה, נפלו פצצות מסביב, ועל הבניין עצמו עמד מקליה עלוב במקצת, שניסה להבריח את המטוסים, עשה מאמצים נואשים למלא את המשימה הזאת, אבל היה רעם ורעש מסביב, והרעם ורעש הזה שמבחוץ התערב בתקתוק המכונה של מזכירתי. משרד החוץ היה מורכב אז ממני וממזכירה אחת, ומבחינת המרחב זה היה חצי חדר עם חצי שולחן. נשאל מחציתו, מי הייתה המזכירה? המזכירה הייתה גברת איגה שפירה, היא במקרה, כן. היא יצאה מירושלים לתל אביב ולא יכלה לחזור, כי ירושלים ניתנה במצור בינתיים, והיא נשארה במקרה בתל אביב. אני גיליתי אותה וגייסתי אותה לעבודה בבית האדום ברחוב הירקון, היינו שותפים לחדר, אני זוכר כבר עם מי, והיה לנו מחצית השולחן, הייתה לנו מכונת כתיבה אחת. זה היה משרד החוץ בראשית היווסדו. מישהו הדריך אותך בהכנת המברקים האלה? לא, חלימור, המברקים כללו את ההודעה העובדתית, הם כללו תמצית נרחבת למדי של הכרזת העצמאות, והם הסתיימו בבקשה של הכרה במדינת ישראל והבעת תקווה כי יקונו יחסי ידידות בינינו ובין המדינה השאליה פניתי. משרת, מה הייתה דעתך על הרכב מועצת המדינה הזמנית? אני זוכר שהייתה לי איזו דעה מיוחדת. אני חושב שמועצת המדינה הזמנית הייתה מורכבת חברי מנהלת הסוכנות וחברי הוועד הלאומי, אני זוכר כל מיני גופים אחרים. כל מיני גופים, כן. חשבתי, בכלל, כל הדבר הזה הוכן על ידי החברים שהיו בארץ, כשם שאני ציפיתי כי הם ישמחו ידיהם על אופן ניהול העניינים בניו יורק, כך חשבתי כי הם רשאים לצפות ממני שאשר כל מה שהם בינתיים הם קבעו בארץ, כל שכן שראש הנהלה הציונית, שכך היה ראש מועצת המדינה הזמנית, וכעבור זמן ראש ממשלת ישראל, דוד בן גוריון, שהיה הרי שבחבורה, הוא היה בארץ, לכן, ובכלל הייתה שעה נסערת מאוד, והייתה עת לעשות, ולא נתתי דעתי על הרכבים וחלוקת תפקידים או סמכויות, אלו היו דברים שניים במדרגה לדעתי. מה שאתה ראה, אתה ראית במו עיניך את המצב הפוליטי, הכספי, הצבאי. מה הייתה באמת דעתך על האפשרות המעשית של הקמת המדינה לאלתר? חשבתי שאין מנוס מזה. לא ראיתי בבהירות כיצד אפשר יהיה לקיים את זה. לא היה לי ביטחון גמור, אבל בכל שלב ושלב, בכל מפנה ומפנה שקלתי מהו הרע במיעוטו ומהו הרע ברובו, מהו הכריע הסיכונים, הייתי אומר. והייתי משוכנע כי מירב הרע הוא בהקמת מדינה, ומירב הטוב הוא בהקמתה, כי כבר הוא שהיה זה קרוב בסיכונים חמורים מאוד. בשתי הזדמנויות בעצם אני היבעתי בפומבי את ההשערה כי עתידים לנו נכונה לנו תקופה של חבלי גאולה קשים ומרים מאוד. פעם אחת זה היה בוועידה שנתית של הדסה באטלנטיק סיטי, שהייתה בזמן המעבר בין החלטת העצרת לבין הכרזת המדינה, ופעם שנייה זה היה כאשר מנהל שירות השידור של ממשלת המנדט פנה אליי בניו יורק כי אקליט איזה שדר לארץ, ואני הקלטתי שדר. אינני יודע אם השדר הזה הגיע בכלל לתעודתו בירושלים, וייתכן שהגיע ונפסל פה
על ידי הרשות. אינני יודע אם הוא קיים באיזה מקום, אבל בשדר הזה שבו אני אמרתי את דברי ליישוב, אני גם דיברתי מתוך ביטחון כי המדינה היהודית קום תקום, וגם הבעתי את השערתי כי הקמת המדינה תהיה כרוכה ביסורים קשים מאוד ליישוב ובסיכונים חמורים. קראתי לזה חבלי משיח או חבלי גאולה. וככה מסרת לי מר בן גוריון כשחזרת. אני לא צריך הייתי למסור זאת למר בן גוריון. אני חושב שמר בן גוריון היה ער לזה אולי יותר ממני, כי הוא היה במקום המעשה והוא חש מה שנעשה מסביב. לא היה מצב כזה שמר בן גוריון לקה בבטיחות יתר ואילו אני צריך הייתי להזהירו על הסכנות. אני חושב שמר בן גוריון היה ער לא פחות ממישהו מאיתנו ואולי יותר מכל אחד מאיתנו לסכנות הכרוכות בצד הזה. בנוגע למעמד מה שרת, אני לא אשאל אותך מעמד של הכרזת המדינה, הרי כן היית בחוץ לארץ. מה? אני לא אמרתי שאני חזרתי ימים אחדים לפני כן כדי להשתתף בהכרזת המדינה. מדוע אתה שואל שהייתי בחוץ לארץ? הלא אני מראש אמרתי, כששאלת שאיכן הייתי בתקופה שבין קבלת החלטת העצרת לבין רזת המדינה, אני אמרתי מלבד ימים אחדים שממש לפני הכרזת המדינה, שכן חזרתי, שבהם הייתי בארץ, כיוון שחזרתי לארץ כדי להשתתף בהכרזת המדינה, ואני עוד הרכך פירטתי ואמרתי שהייתי בישיבת מרכז המפלגה במסע דימי חשבון מנת העם והשתתפתי בהצבעה, כל זה היה לפני כן, משמע שהייתי בארץ. החודש, השבועות שלפני כן הייתי בניו יורק, אבל אני ראיתי את ג'נרל מרשל בשבת. אני צריך הייתי לטוס ביום א' בבוקר לארץ. אני לא יכולתי לטוס לארץ מפני שהיה רק מקום אחד באווירון, ואני הייתי צריך לקחת את ביתי איתי שנסעה להיכנס לפלמח ולהשתתף במערכה, ולכן אני דחיתי כדי לא לתת לנערה לטוס לבדה. אני דחיתי את צאתי ביום אחד, ואני יצאתי ביום ב', ואני הגעתי לארץ ביום ג', וביום ג', באותו יום אחר הצהריים הייתה ישיבת מרכז המפלגה שאותה הזכרתי, ביום ד' בבוקר הייתה הישיבה הראשונה של מנהלת העם הזמנית שלפניה מסרתי דין לחשבון ובה נערכה ההצבעה, וחצץ בינינו רק יום אחד ובין יום ההכרזה שבו אני עסקתי בחיבור הכרזת העצמאות. כן, זה מעניין אותי מאוד עכשיו, בעיית חיבור מגילת העצמאות. מה היה לפניך? איזה חומר היה לפניך? הייתה טיוטה קצרה מאוד ולדעתי מקוטעת, אשר נדמה לי חיבר אותה חברי זלמן שזר, והיא נמסרה לידי. אני על פי הטיוטה הקצרה הזאת ומתוך השפת הרבה דברים משלי, חיברתי טיוטה נרחבת, לפי דעתי מושלמת, של הכרזת העצמאות. כן, אני מכיר את הנוסח זה. הזה, אני חושב, התפרסם בספרו של זאב שרף. כן, אני מכיר את זה. ועל הנוסח הזה עבר דוד בן גוריון. הוא השמיט כמה דברים והוא הוסיף כמה דברים. אני לא באתי בטרוניה על הדברים שהוסיף, אני זוכר, לא הרבה דברים, אבל הוא שינה את המבנה, ועל זאת אני מצטער עד היום הזה. אני חושב שהוא נטל מן ההכרזה לידי כך את הגיוניות המבנה שלה. אני ערכתי את ההכרזה בנוסח הויל וכך, הויל וכך, הויל וכך, הויל וכך, וכך באה ההכרעה לפיכך. אני חשבתי שהפתיחה הזאת בהויל והחזרה בהויל היא יוצרת מתח ידוע, מתח פנימי במסמך, והיא דורכת את קוראי ההכרזה לקראת הורדת הפטיש, לפיכך. כן. מר בן גוריון חשב שזה אין זו עברית מקורית לנסח כך, והוא פתח בשורה של ציוני עובדות, ואחר כך באה המילה לפיכך ללא קשר עם הקודם.
אני חשבתי שזה גם רציני בניסוח ההכרזה, אבל זה נתקבל לדעת חברים אחרים, ולא היה זמן לוויכוחים יתירים בשאלה הזו. יש לי הרושם, אבל עד היום אני מצטער על זו. יש לי הרושם שמר בן גוריון חשב את זה יותר מדי משפטי על ידי זה. יכול להיות, יכול להיות. על ידי זה, והיות והיות וככה. כן, הועיל, אני כתבתי הועיל. הועיל או הועיל. כן, כן, אני חשבתי, אבל הוא על ידי כך נטל מהתעודה את המתח הפנימי שלה. האם היו לפניך גם, היו טיוטות אחרות קצת? אני ראיתי טיוטה למשל של יעקב רובינסון. אינני זוכר כבר. איזה דברים משפטיים. אינני זוכר כבר, אבל אני לא חשבתי שזה צריך להיות מסמך משפטי. אני ראיתי את זה כמסמך מדיני. האם סבור אתה אחרי 16? את הלילה האחרון ביליתי בתרגום ההכרזה לאנגלית, ואז היעדר ההועיל והפריע לי מאוד. האם סבור אתה מר שרת לאחר 13 שנות הקמת המדינה שרצוי היה אז להוסיף על סעיפי ההכרזה הרשמית? אומר לך את האמת, לא נתתי דעתי על הבעיה הזאת, אינני יודע. אינני יודע. איזה סעיפים או פרטים מתוך ההכרזה עוררו חילוקי דעות? אינני זוכר. אינני זוכר עכשיו. צריך לעבור על הרשומות מאותם הימים. אני לא חושב שהיו חילוקי דעות עקרוניים. היו רק חילוקי דעות על צור ישראל. על צור ישראל, כן. גם הרוויזיוניסטים התנגדו לי לזה שלא הצהירו על ארץ ישראל בתוך הגבולות ההיסטוריים. כן, נו טוב, זה לא... האם חשבת מה שרת כי במקרה שישראל תותקף תבוא עזרה מבחוץ? לא קיוויתי הרבה. נוכחתי לדעת כי אין ביכולתו של אום לגייס צבא עוד בהיותי בניו יורק. כשאני משקיף אחורנית, אני גם מבין שאז העניין לא היה בשל כדי צבא בינלאומי, מפני שההנחה הייתה כי רק מועצת הביטחון יכולה לעשות זאת. היה ברור כי ברית המועצות בשום פנים לא תסכים להקמת צבא בינלאומי בלי השתתפותה, ואחרת היא תטיל וטו. ולעומת זה היה ברור כי ארצות הברית בשום פנים לא תסכים לכניסת חיילים סובייטיים למזרח התיכון. ולכן, ובכלל, כל העניין, אום היה עדיין גוף כה צעיר וכה בלתי מנוסה, שלא היה לו אומץ הלב הפנימי להופיע כגורם צבאי ממשי בזירה העולמית. מה שקרה כעבור שנים, אז בקוריאה, אז למעשה זה אמריקה נקטה את הצעד המכריע והלבישה את זה מעטה של פעולת אום. וברית המועצות עשתה את השטות הענקית אז מבחינתה, שנעדרה ממועצת הביטחון והחמיצה את ההזדמנות להטיל וטו. מצב כזה לא היה ב-1947 או 8. מה שקרה אחר כך לגבי הכוח הבינלאומי בגבול רצועת עזה או במצרי ים סוף, שם העצרת נוכחה כי מועצת הביטחון משותקת והעצרת נטלה לעצמה את הסמכות, את השררה להקים צבא בינלאומי. ב-1947 היה אום רחוק מאוד מאוד מלהיוויש ממועצת הביטחון ולראות את העצרת כמכשיר להחלטות האלה. חלה בעניין זה התפתחות ידועה, אבולוציה מדינית בינלאומית, אשר אי אפשר באופן מלאכותי לעורר אותה ולהשלים אותה תוך שבועות מספר לטובת מדינת ישראל הנאבקת על קיומה. ככה שאני כל הזמן בוויכוחים שהיו, בדיונים שהיו בוועדה המדינית של אום, אנחנו היינו פה בין הפטיש והסדן. אילו אנחנו הדגשנו יתר על המידה את הצורך בכוח בינלאומי, היינו בזה נותנים תעודת עניות לכוחנו הצבאי העצמי, והיינו מעוררים על ידי כך ספק רב
באפשרות ההגשמה של ההחלטה על חלוקה והקמת מדינה יהודית. היינו אז קורטים את הענף שעליו ישבנו, אילו הדגשנו זאת יתר על המידה. לעומת זה, לא ראינו אפשרות להשמיע הכרזות רב-רבניות כי כוחנו איתנו, מי יוכל לנו. אנחנו איננו פוחדים משום סכנה, מפני שאמרנו לעצמנו מי יודע לאיזה סיכון אנחנו נכנסים, ואם אנחנו מראש נשחרר את אום מכל אחריות, אז דמנו יהיה בראשנו, שמה בכל זאת נוכל על ידי הטלת אחריות מסוימת על ידי על אום לקבל איזו עזרה בינלאומית במאבק הקשה ביותר שצפוי לנו. לבסוף אני נקדתי מין נוסחה כזאת, אמרתי, אם ההתנגשות המזוינת בינינו ובין הערבים תצטמצם בתחומי הארץ, אז נוכח ערביי ארץ ישראל, גם אם הם מרובים במספרם מאיתנו, היחס היה אז שני ערבים ליהודי אחד בארץ, נוכל לעמוד בפניהם. אבל אם מדינות ערביות יפלשו לארץ, ואם צבאות סדירים ייכנסו למערכה, הרי זה נהפך להתנגשות בינלאומית, ואז אנו דורשים למקרה כזה את התערבותו הצבאית של אום. אבל כאשר ראיתי איך התפתחו הדברים וכמה עלוב היה המעמד של אותה ועדת אום שנתמנתה להכין את הקמת שתי המדינות, התייאשתי מאפשרות של עזרה צבאית מצד אום, והבינותי שנצטרך להחזיק מעמד בכוחנו העצמי, ואולי העזרה היחידה שנוכל לקבל תהיה על ידי משלוחי נשק, על ידי, זאת אומרת, אפשרויות של רכישת נשק בארצות שונות. האם הופתעת מהאמברגו שאמריקה שמה? לא, אני מה זה הופתעתי? היה אמברגו כבר. בשיחתי עם ג'ורג' מרשל אני התרעתי על האמברגו הזה. אני ציינתי שהם אינם עוזרים לנו, ואני אמרתי ציינתי אפילו שהם כללו ריקועי ברזל או פלדה, בכלל חומרי מלחמה שנאסר ייצואם מארצות הברית. אמרנו, הדברים האלה הם פשוט הצלת נפשות, אנחנו מוכרחים לצפות בלוחות כאלה את האוטובוסים שלנו, אחרת אי אפשרי קשר בין הערים, אי אפשרית עזרה לירושלים, שהיא פיקוח 100,000 נפשות, אבל זו הייתה המדיניות שלהם. משרת, האם תוכל לתאר את לשמך מהמעמד של הכרזת המדינה? זה כבר דברים נדושים, אני חושב. הייתה התרוממות רוח מעין כמוה, הייתה עליית נשמה, יחד עם זה הייתה הרגשה של חירוף נפש, כאדם שעומד על ראש צוק ועומד לקפוץ מעל לתהום פעורה. הייתה הרגשה כזאת של עמידה על פסגה גבוהה מאוד, רוחות זעף משתוללות מסביב, ויש להחזיק מעמד ביהימה. אחרי אתה מוכר לשון, האם בחירת השם ישראל למדינה מצחן? מאוד, מאוד. אני חושב שדוד רמז הציע את השם המנוח, והשם מאוד מאוד נראה לי. לעומת זה, מה שלא נראה לי, זה אומנם בתקופה יותר, בשלב יותר מאוחר, לא בהרבה, זה הסמל שחשבו לתת למדינה. נתמנתה ועדה לקביעת הסמל, ואני הייתי צריך לשוב לניו יורק כדי לעמוד בשער במועצת הביטחון לתקופת מה, וכאשר חזרתי מצאתי את הוועדה הזאת יושבת על ציור של אריה, ואצלם הייתה הנחה ברורה מראש כי סמל המדינה צריך להיות אריה, גור אריה יהודה וכן הלאה. ואני התפלצתי מהרעיון הזה ואמרתי, איך אתם מתארים לעצמכם שסמל המדינה שלנו תהיה חיה טורפת? כמה שאתם רוצים מסורת של גור אריה יהודה, אבל אנחנו
יש לנו מושגים ידועים, יש לנו גם מסורת אנושית מסוימת. האומנם חיה טורפת תבטא את האידיאל שלנו, את הדמות שאנו רוצים להקנות למדינה הזאת. הם השתוממו ומאוד תמהו איש על רעהו, אז אמרו, איזה סמל אתה מציע? אמרתי, כמובן מנורה. מנורה זה מקור של אורה, זה אור מציון, זה אור לגויים, זה בכלל אור. זה דבר מאחר לגמרי, זה מושג רוחני נעלה. ולא סתם חיה טורפת. מהסמל העתיק יותר. מה? מהסמל העתיק יותר. כן, וסמל מושרש מאוד במסורת היהודית מקדמת דנה. והם מיד קיבלו את ההצעה הזאת, ושמחתי מאוד. במיוחד הסמל של הישר, הסמל של הבריטים. כן, אני מוכרח להפסיק עכשיו, אחרת אני מאחר. יש עוד רק 2-3. כן, כן. מאשרת, איזה מקרה עבורה מן הימים ההם נחרק בזיכרונך במיוחד? אני יכול למור לך עכשיו, הנה ימים המקרה הזה עם החלפת הריה במנורה, קבל את זה כתשובה על שאלתך. שאלה סופית. ובחסדך. הרי אנחנו עכשיו מאשרת מדברים על הדורות הבאים. ייתכן שבעוד 50 או 100 שנה מישהו יקשיב להקלטה זו וירצה לשמוע אם היה לך איזה דבר מיוחד או איזה שליחות מיוחדת שרצית למסור. האם יש לך שליחות כזאת? כן, אני רוצה לאחל לכל הדורות הבאים שגם ידעו וגם יהיו חדורים הכרת ההשתלשלות והמאורעות שקדמו להקמת המדינה ושהביאו לידי. לידי הקמת המדינה, וזה בראש וראשונה מאות שנות הגלות היהודית, וכל הסבל והמרירות וההשפלה ונחלי דמע ודם, בשורת הנצנוצים הראשונים של רצון הגאולה, ראשית ההתיישבות והמאבק המדיני, שכל זה ייחרט עמוק בזיכרון ובנפש, ושלא יקלו ראש בכל אלה, ויבינו כי כשם שהדבר הזה הושג במאמצים על אנושיים ובקורבנות נוראים, וגם בדם לא מעט, כך שמירת הנכס הזה, גם הם מחייבים מאמצים בלתי פוסקים, והמאמצים האלה לא ייעשו אם הם לא יהיו נובעים מתוך תודעה עמוקה מאוד, אשר צריך לחדד אותה יום יום ושעה שעה בחינוכם של הדורות הבאים. באופן ככה מיוחד מבחינת הלקח המדיני, רציתי שיבינו וידעו כי לולי החליטו האנגלים לצאת את הארץ, לא היינו מגיעים אז לעצמאות כאשר הגענו, ספק אם היינו מגיעים בתקופה יותר מאוחרת. ושהחלטת האנגלים לצאת את הארץ נתקבלה בראש וראשונה ובסופו של החשבון בגלל הביטחון כי אום יקבל החלטה הדורשת מהאנגלים לצאת את הארץ. אני רוצה לומר להביע בזה את הכרתי כי לא הטרור עקר את האנגלים מן הארץ אם כי הוא ערער את מעמדם, אבל הוא יכול היה גם לפעול פעולת נגד ופעל גם פעולת נגד, החלטה נמרצת לדכא ולאחוז באמצעים חריפים ביותר אשר האנגלים עוד לא הגיעו אליהם במאבק שלהם נגדנו, ולעומת זה גיוס ההשפעה המדינית העולמית, גיוס דעת הקהל העולמית שהביאה לידי כך כי ועדת אום שנחלקה לשניים רוב מיעוט אבל קיבלה פה אחד את ההמלצה כי על אנגליה לשים סוף למנדט ולצאת את הארץ, רק אחרי שנתפרסמה ההמלצה הזאת והיה ברור כי היא תתקבל על ידי רוב גדול באום, שים לב להרכב של הוועדה שהייתה מורכבת מדינות מזרח ומערב, אירופה ואסיה, אמריקה צפונית ודרומית, ובכלל זה גם הקומנוולת הבריטי, רק אחרי זה
הודיע אנגליה שהיא עוזבת את הארץ, בעוד שכאשר אנגליה הגישה את העניין לאום, היא הכריזה במפורש כי היא לא מתכוונת לסיומו של המנדט, היא מתכוונת רק לחוות דעת של אום כיצד לנהל את המנדט הלאה, והיה ברור שהם בטוחים שעוד לא, לא, או שלא תתקבל שום החלטה, או שתתקבל בלית ברירה החלטה המאשרת את מדיניותם. אני רוצה לומר בזה שאלמלא החלטת אום לא הייתה קמה מדינת ישראל. ברור שאלמלא ההעזה של העם היהודי, של היישוב היהודי בארץ, להכריז על המדינה, לא הייתה החלטת אום מועילה ולא כלום. אתה נשארת דיו על גבי, על גבי נייר. אבל ההעזה הזאת היה לה הרקע והרקע הדרוש, ההעזה הזאת הייתה, היה לה הסיכוי להגיע לממשות חיה רק הודות להחלטת אום. כך היו דברים משולבים זה, זה בזה. וגם הנכונות, נכונות ההקרבה של היישוב וגם המאמץ המדיני של העם היהודי, שניהם יחד הם שהביאו לידי ההכרעה. תודה. תודה רבה, משה. תודה רבה, משה.